טוב, אנחנו ממשיכים במעקב שלנו בעניין גירוש המסתננים. הממשלה מבהירה היום באופן חד משמעי, כי למרות הקמפיין המסיבי נגד הגירוש, אנחנו נחושים להמשיך בתוכנית כרגיל. שפי פז, החזית לשחרור דרום תל אביב. שפי, שלום לך, לילה טוב. שלום. קורה היום דבר חשוב, כי למעשה אתם התושבים של דרום תל אביב משתתפים היום בישיבת ועדת השרים שבעצם מלווה את כל תהליך הגירוש הזה. נכון, זו הפגישה השנייה שלנו. בעיקרון הגענו היום בשביל לקבל דיווחים על מה קורה ולהשמיע. הם מאוד רוצים לשמוע אותנו. יש לנו תמונות שלכם שם, הנה, נציגי התושבים עם ראש הממשלה. זה תהליך מאוד חשוב, צריך לומר, שאתם התושבים בעצם יושבים, שותפים לישיבות האלה, לתהליך המאוד חשוב הזה. מאוד חשוב, ויש לנו קשר די ישיר עם לשכת ראש הממשלה. אנחנו מעבירים מידע, אנחנו מעבירים שאלות, אנחנו שמים דגשים על המקומות הנכונים. יש דברים שאנחנו יודעים ולא הם לא יודעים. איפה עומדים הדברים, מה שאת יכולה כן לשתף אותנו משם? בכל זאת, התחלתי להשתתף בישיבות ממשלה, אז כן. אני רוצה להגיד לך ככה, זה היה מאוד ברור. כלומר, אני אמרתי, הם היו מאוד נחושים, מאוד ברורים, לא עלה בכלל ספק. שאלנו מה עם כל הלחץ הבינלאומי, מה עם כל הלחצים של הארגונים וכו'. הם אמרו, יש תוכנית מסודרת, אנחנו ממשיכים בתוכנית, אין לנו שום כוונות לסטות ממנה, אנחנו יודעים מה אנחנו עושים, אנחנו ממשיכים לעבוד. שפי, אבל אלה ימים מאוד חשובים, מבחינת תודעתית צריך לומר, ותכף נדבר גם על הקמפיין, נגד הגירוש, הוא ממשיך כמובן, כמובן כרגיל. אבל שמענו למשל את פליטת הפה של סגנית שר החוץ ציפי חוטובלי, רק בשבוע שעבר בעניין הזה. כלומר, אלה דברים שצריך להיזהר בהם בימים האלה. אנחנו הבאנו הרבה נושאים, אנחנו לא ניכנס פה לכולם. אחד הנושאים שדיברנו עליהם זה ביקשנו מאוד, אנחנו ביקשנו את זה פה מזמן, שיהיה תאום ושאנשים לא יפלטו כל מיני דברים שהם לא לעניין או שהם מחבלים. משום שבהפגנה מול שגרירות רואנדה בהרצליה, המסתננים נשאו שלטים, גם ציפי חוטובלי נגד הגירוש. זה לא לעניין, אז מאוד ביקשנו שיש תאום. כל אמירה כזו כל למעשה אמירה מגויסת מיד. אל הקמפיין הזה נגד הגירוש. ביקשנו גם שהממשלה תיכנס הרבה יותר חזק לקמפיין הנגדי, שלא תשאיר לנו את כל העבודה, אנחנו עושים המון עבודה, אנחנו לא יכולים לעשות את זה לבד. אף אחד, הרי הממשלה לא מממנת אותנו. אנחנו גם, אז אנחנו פשוט ביקשנו מאוד, הם קיבלו את זה תשומת ליבם, היו שם דיבורים על איך עושים ומה עושים. טוב, אני מניח שבשבוע שעבר, בסוף השבוע שעבר, ממש החסרתם פעימה שראיתם שני חברי כנסת ממרץ שטסו עד לרואנדה כדי לסכל את תוכנית הגירוש. אני לך מה, כל נסיעות, אני נורא רציתי לשלוח משהו לרואנדה, ואין לי את האפשרות. ופתאום התחילו לנסוע לרואנדה, אז נסעו עיתונאים. וחזרו עם כתבות לטובתנו לגמרי. נסעו שני חברי כנסת ממרץ, ווואו, הלך להם הספין, הלך להם כל הנרטיב. אנשים לא נשלחים אותם. לא נעים לומר שהרואנדים קצת זרקו אותם, כלומר, סירבו להיפגש איתם. מעבר זה שסירבו להיפגש איתם, כל מה שהם הצליחו למצוא כולם, גם העיתונאים, גם החברי כנסת זה אוני. עכשיו, אנחנו אף פעם לא אמרנו שאין אוני. זאת אומרת, אנחנו גם לא הבטחנו... אפריקה, לא מפתיע. אנחנו גם לא הבטחנו למגורשים את קנדה, אני אמרתי את זה לא פעם. לא הצליחו למצוא שום סימנים לשום... פתאום הנושא הזה ששולחים אנשים אל מותם ירד, הספין החדש שלהם זה אוני עכשיו, וששילמו הרבה כסף. מה יש להם בעיה עם זה שמדינת ישראל תורמת לכלכלת רואנדה? אגב, גם בדרום תל אביב יש עוני, נכון? מאוד גדול. אנשים, המון סקינים חטטים בפחים. המון. כאילו, ברור שיש... גם הם, אצלהם, חלק מהם מאוד עניים, חלק מאוד, מאוד עשירים, חלק מהם שולחים הביתה, בונים אחוזות באריתריאה. עכשיו, יש עוד דבר שאני לא יודעת אם יודעים אותו. נורא חשוב להגיד אותו. נכון שנשלחו אנשים לרואנדה והם נעלמו כאילו מרואנדה. אז חלק מהם המשיך צפונה לאירופה. שזו בחירה שלהם. אבל לפחות 50%, וזה ידוע, עברו את הגבול לאריתריאה. הם עוברים את הגבול כדי לא לשלם את המס לשליט. זאת אומרת, אנשים חזרו הביתה, אנשים שלחו כסף הביתה קודם, אנשים חזרו הביתה, אין היום שום סכנה לחזור לאריתריאה. והלוואי אפשר היה פשוט לצאת מכל התסבוכת הבינלאומית הזאת, ושלחתם ישר הביתה, להגיד להם דרך אצלך וזהו. שפי פז, תודה רבה. אנחנו כמובן נמשיך ללוות אתכם במאבק החשוב ובתהליך החשוב הזה שמתרחש כאן. תודה רבה לך שבאת אלינו הלילה.